היום אני בתוכנת פילמורה, גרסה 13, שדרגתי אליה לפני כמה ימים ואני מאוד מרוצה. בגרסה הזאת הם הוסיפו כל מיני כלים וכל מיני פיצ'רים שקשורים בבינה מלאכותית. והיום נראה אחד מהם שקשור למוזיקה ולסאונד. בדוגמה הזאת יש לי כאן את השיר גשם של אלי לוזון. כמובן שזה יכול להיות כל שיר בעברית או באנגלית. ומה שנראה היום זה איך להפריד בין המנגינה לבין הזמר. אז אנחנו לוחצים על השיר וגוררים אותו למטה לעריכה. אז הוא נמצא פה ברצועה של הסאונד עם הסמל של התווים. אני לא אפעיל אותו כי אני לא רוצה שיהיו בעיות של זכויות יוצרים, אבל זה השיר כמו שהוא, פשוט שמנו אותו פה בעריכה. ועכשיו נפריד את המנגינה מהשירה עצמה. אז אנחנו עומדים על השיר ואנחנו עושים קליק ימני. וכאן יש לנו את הכלי החדש, שימו לב, כתוב כאן בוורוד New, וזה נקרא AI Vocal Remover. אז אנחנו לוחצים, קליק שמאלי, זה לוקח כמה דקות, פשוט מחכים בסבלנות. אחרי שהתהליך מסתיים, יש לנו כאן שלוש רצועות. אז הרצועה הראשונה היא השיר כמו שהוא, בלי שום שינוי. ברצועה השנייה שימו לב שכתוב לנו כאן Voice, וזה אומר שזה רק הביצוע בלי המנגינה, שהזמר שר את השיר, הזמר או הזמרת. והרצועה השלישית, כתוב לנו כאן Background, וזה אומר שזאת רק המנגינה. אם נסתכל כאן פעם נוספת, ליד כל רצועה יש לנו כאן את הסמל של הרמקול. אז למשל, אנחנו יכולים להשתיק, ללחוץ כאן על הרצועה המקורית, ולהשתיק גם את הביצוע, ולהשאיר רק את הרצועה השלישית, רק את המנגינה. כרגע אני לא אפעיל, אבל במצב הזה מה שיקרה, רק הרצועה של המנגינה תתנגן. כמובן שאפשר גם להשתיק למשל את המנגינה ואת הביצוע המקורי, ולהישאר רק עם הרצועה השנייה, עם הרצועה של הוויס, שזה הביצוע עצמו. ולחיצה נוספת כמובן, מחזירה את זה למצב פעיל. אנחנו גם יכולים ללחוץ על רצועה מסוימת ולמחוק אותה. וגם את זאת למשל, ולהישאר רק עם הרצועה של המנגינה, ולעשות לה אקספורט, או לערוך עליה כל דבר אחר שתרצו. להוסיף פה תמונות, או איזשהו סרטון, או מה שתרצו. אבל זה העיקרון של השימוש בכלי הזה של הבינה המלאכותית של AI Vocal Remover, כאן בפילמורה 13. באינטרנט יש דרכים שונות ונוספות כדי לבצע את הפעולה הזאת גם בחינם. אז אני אשים לכם למטה בתיאור הסרטון גם אפשרות חינמית למי שרוצה. אם אתם רוצים לראות עוד פיצ'רים שקשורים בבינה מלאכותית בפילמורה 13, אני אשמח אם תכתבו לי ותעשו לייק לסרטון הזה, זה יעזור לי לדעת שהנושא הזה מעניין אתכם. אז כמו תמיד, תודה שצפיתם. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.